hovorím ho potomkovia rodiny Hörnigovcov, Menachem, Avichaj, Arie a Rudy, ktorí pricestovali medzi nás z Izraela. Nech sa páči, príďte na vás. Prevezme vyznamenanie od rodiny Hörnigovcov, Menachem, Avichaj, Arie a Rudy sú tu medzi nami. Aj zástupcovia na javisku. Dobry wieczór. כבוד הנשיא הפרלמנטרי, כבוד יושב ראש הפרלמנט הראשי, כבוד השגריר ינובסקי, מריונובסקי, וכבוד השרים הנוכחים, ושאר הסגל הדיפלומטי, וכמובן המצילים והניצולים החביבים, מכובדיי כולם. כיהודייה בהודיה לבורא עולם, אני נרגשת לעמוד כאן היום בטקס המיוחד והנדיר הזה, לכבודה של משפחת אימריך, שהצילה בזמן השואה את אבא שלי, משה הניג, ואחיו דוד שלי, שמעון הניג, זיכרונם לברכה. סיפור ההצלה של אבא ואחיו בחוות סקלנה מסופר במשפחתנו מדור לדור. אבא ושמעון ודוד שמעון סיפרו עליו, לא שכחו את המצילים, וחשו הכרת טובה ותודה. למרות מאמצינו הרבים, לא הצלחנו לאתר את משפחת המצילים. בדרך נס, לפני כ6 שנים, מר בונדרה, שעומד כאן לידי, התעקש למצוא את השורדים שהסתתרו בחווה של סתבוב ואיתר אותנו. המפגש של משפחת פרנטיצ'ק ולידיה רעייתו בישראל היה אירוע מרגש וכמעט לא יאומן. אחרי 75 שנים נפגשים הילדים והנכדים של המצילים והשורדים שאינם בין החיים ויודעים לחבר ולספר את כל הפרטים של אותו סיפור מבלי שנפגשו אי פעם קודם. הפאזל הושלם. לעמוד כאן היום משמעותו לזכור את 6 מיליוני היהודים שנרצחו והושמדו על אדמת אירופה. לזכור את אלו שלא זכו ליד מושטת, שנתקלו באדישות והתעלמות ולעיתים אף בבגידה וסיוע לרצח. אבל להיות כאן היום זה גם לזכור את המעטים הטובים, כ-28,200 איש שהוכרו עד היום כחסידי אומות העולם. האמיצים שהושיטו יד, סיכנו את נפשם, שילמו בגופם ולעיתים אף בחייהם, כדי לעזור לאדם באשר הוא אדם, ובכך שמרו על צלם אנוש. זוהי גבורה ונס. משפחת הניג היא משפחה בת מזל. רוב בני המשפחה שרדו לא רק בזכות תושייתם, אומץ ליבם והערבות ההדדית החזקה שביניהם. הם שרדו גם בזכות שכניהם וחבריהם שנחלצו לעזרתם. זוהי הפעם השלישית שמשפחתנו זוכה להעניק תואר חסיד אומות העולם למי שברגעים האפלים ביותר שידעה ההיסטוריה האנושית היו לאור, לפנס בודד שהאיר לפרק זמן את דרכם של הרדופים בגיא צל מוות. פאבל ואנה אימריך ומשפחתם הם יחידי הסגולה, מצילי הנפש הגיבורים שסיכנו את נפשם, ילדיהם, ביתם ורכושם על מנת להציל את אבא שלי ואחיו ממוות ודאי. המצילים סבלו ייסורים גופניים, שריפת רכושם ואיום בהוצאה להורג, אך לא הסגירו את אבא ושמעון. ועל כך אנו מודים ללא גבול. ומשום כך פעלנו כדי שמדינת ישראל
מדינת היהודים שבימים אלו חוגגת יום העצמאות ה-78, תכיר בהם כחסידי אומות העולם. בימים אלו, כשהאנטישמיות מרימה ראש במקומות רבים בעולם, כשעצם קיומה של מדינת ישראל ומעמדם של היהודים בישראל ובתפוצות נתונים למתקפות ויעד לאלימות, עלינו לזכור את אלו שהיו סמל ומופת, כשהאנטישמיות הייתה החוק והשלטון. אלו שלא התבלבלו למרות הפחד והאימה, ובניגוד לאינסטינקט הטבעי של בריחה ושתיקה, נותרו איתנים מול האופל, נשארו נאמנים לאמונתם ולמצפונם, ופעלו באנושיות בלי להתחשב בדת, גזע, לאום או מוצא. האמונה באל ובניסים שזימן לנו חיברה ותמשיך לחבר בין משפחתנו ובין משפחת אימריך ובונדרה, ואיתה גם האמונה ברוח האדם וביכולתו לבחור להיות אדם רחום, חומל ועז נפש, כבמילותיו של המשורר העברי שאול טשרניחובסקי: שחקי שחקי על החלומות, זו אני החולם פסח, שחקי כי באדם האמין, כי עודני מאמין בך, כי עוד נפשי דרור שואפת, לא מחרתי על עגל פז, כי עוד האמין באדם, גם ברוחו רוח עז. ברוח זו ממשיכים מרבונה ורעייתו לידיה את מפעלם של סבו וסבתו והוריו, להפיץ אור וטוב, לקרב אנשים מדתות ומקומות שונים, להכיר ולאהוב יהודים ונוצרים, לזכור ולא לשכוח בסלובקיה ובמקומות אחרים, לזכור את השואה מתוך הסתכלות פנימית ומתוך רצון להבין איך הגיעה האנושות לתהום כזו, איך נוכל להימנע ממנה בעתיד ואיך לא לעמוד מנגד. לעולם לא עוד. לסיום אני רוצה גם להודות למוסד הלאומי יד ושם שנענה לבקשה, חקר וקבע כי משפחת אימריך ראויה ומתאימה לקבל את התואר האצילי חסידי אומות העולם על פעולותיהם האמיצות בתקופת השואה. תודה רבה. ובהתרגשות מכל הלב שלי, של אחי, בן דודי, בשם כל משפחתנו הגדולה, משפחת הניג, לא הייתה מתקיימת אלמלא גבורתם של משפחת אימריך. אני מודה שוב לכל האורחים שבאו מקרוב מרחוק להביע הערכתם והוקרתם למצילים העיקריים, ותודה עצומה למשפחת אימריך. אתם משפחתנו וחיינו.